את המקצה, נרגי מאחורי הקווים. אנחנו יוצאים בעוד 3, 2, 1, צ'ארג'. רבע הגמר האחרון בסיבוב הראשון, משחק בין ברית מספר 3 לברית מספר 6. שני הצדדים ממטירים כדורים רבים כבר בשלב האוטונומי. עמק חפר באחוזים גבוהים לסל העליון. גלקסיה גם הם מרחוק. בסוף השלב האוטונומי היתרון הוא של הברית הכחולה, אבל זה מאוד מאוד צמוד ומיד משתווה. עמק חפר אוספים יפה, 8-1-7-5 עושים את דרכם לאסוף בצד השני. פלש, 3-3-8-8, מכוונים לעירייה, מניעים את הגלגלים, והנה זה מגיע. אחד בפנים, אבל שני ושלישי בחוץ, ינסו פעם נוספת, פלש. עמק חפר 26-30 עושים את דרכם, מתחת לטרנץ' בדרך אל ה-Human Player שלהם. יזין אותם מיד בכדורים, והם יעשו את דרכם חזרה לצד השני של המגרש, לנסות לצבור נקודות לברית האדומה. הפער כרגע קטן מאוד, המשחק הזה פתוח, גלקסיה מצליחים להשחיל כמה כדורים לסל העליון למרות הגנה של הברית הכחולה, הגנה של הפלקונס. משחק הזה צמוד צמוד, עמק חפר, מחטיאים, לא מצליחים, אבל שוב עושים את הדרך מהר מהר להביא כדורים נוספים ולנסות פעם נוספת. היתרון כרגע עומד על 20 נקודות, 22 נקודות לברית הכחולה, הפער צומח כאן פתאום מהר מאוד, הברית האדומה תצטרך להתאמץ מאוד להדביק אותו. אנחנו עם דקה לסיום. אנחנו לא רואים כדורים עפים כרגע, אנחנו רואים איזושהי בעיה ברובוט של עמק חפר. מנסים לשחרר את הכדור שתקוע להם במערכת ולאסוף כדורים נוספים. 8-1-7-5 בצד הכחול, אוספים יפה, לאט ובטוח מהשחקן האנושי שלהם, גלקסיה מהצד השני עם כדורים משלהם. אבל פלש מיד עם מענה חיובי טוב ומהיר. היתרון כרגע 10 נקודות לברית הכחולה, 35 שניות לסיום, האם אנחנו הולכים לראות כאן טיפוסים מוצלחים? הכדור הזה מתמקם מתחת לרובוט של עמק חפר, האם הם יצליחו להתגבר עליו? היתרון צומח כאן ל-13 נקודות לטובת הברית הכחולה, הטיפוס יכול להכריע כאן הכל. נראה שעמק חפר בדרך, אבל גם שני רובוטים של הברית הכחולה, הפלקונס ופלש. טיפוס כפול שלהם, וככל הנראה הניצחון יהיה שלהם, זה נראה טוב. שני הרובוטים באוויר, וזה נראה שזה מאוזן. אנחנו בשמונה שניות אחרונות, 8-1-7-5, עם נקודות נוספות בצד שלהם. טיפוס אדום בדרך, כמעט ומצליח, שתי שניות, שנייה אחרונה. וברגע האחרון, גלקסיה מפספסים כאן הזדמנות. אנחנו נחכה להכרעת השופטים, נראה שיש כדול. הברית הכחולה, הברית מספר 6, עולה כאן ליתרון, 1-0 מול ברית מספר 3. ואנחנו מיד נהיה עם הסיבוב השני של שלב רבע הגמר. אנחנו מזכירים בשיטת הטוב משלוש, הברית הראשונה לנצח שני משחקים, תעלה.